זה האמת היחידה כפי שאמרנו, אני מגיע מאוד מהר לפורטרטים. מיכל. אהלן. היא הייתה דוגמנית מדהימה בשנות ה-90. וצילמתי אותה לסוני. עם מבט, עם ממזריות כזאת, יש לי צילום מדהים. היי דברי. שיניים. לא, לא, המבט הזה ישר, כמו שעשית. זה דווקא מעניין. לא. עוד פעם. מיכל! ו... משהו. תגידי לי בצילום, ו... משהו. תעשי לי את השיער הפרוע, ו... כן? זאת. ארבע, שבע, אחת. ארבע.